אני חייב התנצלות, אני צריך להתנצל. לא מעט פעמים המלצתי ועדיין אני ממליץ וממשיך להמליץ לאנשים שכשאתם לא יודעים משהו, כשאתם לא יודעים משהו כזה או כל נושא מסוים שאתם צריכים, דרך אגב מאוד מומלץ להשתמש באנשי מקצוע. אם יש עניין משפטי, ללכת לעורך דין, אם יש עניין כלשהו שאני צריך ללכת לאיש מקצוע שמבין בזה, ואני רוצה להגיד לכם איך גם עורך דין יכול לטעות, גם איש מקצוע יכול לטעות, ואתם, כן אתם, בעלי עסקים, אתם אלה שאחראים בסופו של דבר. אז אני רוצה לתת לכם טיפ חזק, ואני רוצה שתזכרו את זה טוב טוב. אתם אחראים שהדברים יעבדו כמו שצריך, וכיוון שאתם אחראים, הדבר הכי טוב שאתם יכולים לעשות זה עדיין ללכת לאנשי המקצוע, עדיין ללכת להתייעץ עם העורך דין, אבל לדעת לשאול את השאלות הנכונות, לדעת להבין את ההשלכות של הדברים, לשאול, בשביל זה הוא שם בשבילכם, תשאלו, תשאלו אותי, אתם מוזמנים לשאול פה גם למטה כל מה שרוצים, תשאלו עורך דין כשאתם עושה לכם משהו, מה ההשלכות של כל דבר, אני מבטיח לכם שהוא יענה, אני מבטיח לכם שתקבלו את התשובות, ואז תדעו לקחת את האחריות, כי בסופו של דבר, אם הוא טועה, אם אני טועה, אם הם טועים, האחריות והתשלום יהיה עליכם, אז תהיו אחראים על זה, וניפגש בסרטון הבא.